יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לאופק. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לאופק. חג לא שמח וזר לא. מי יכול לעשות גלים? היום יום הולדת לאופק. חג לא שמח וזר לא פורח. היום יום הולדת לאופק. עכשיו כל אחד חושב על ברכה אחת לאופק בלב, לחשוב חזק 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 חזק, ומי שחושב על ברכה לוקח את החוט שלו ועושה גל ארוך כדי שהברכה שלו תגיע עד לאופק. עד לאופק שהברכה שלו תגיע. מצוין. ועכשיו הוא לוקח את החוט